בוקר טוב חברים, חג חמישי שמח לכולם, בשורות טובות לנו, נחתם הסכם סופי אתמול באישון לילה ביני לבין בית ספר לענת ברזילאי של משחק. זהו, אני לא רוצה יותר שיהיה פה שחקן אחד שהוא לא מקצוען אצלנו בסוכנות. כמה זה חשוב, גם לתדמית של הסוכנות וגם לכם, לאיך שאתם תופסים את עצמכם בתוך העולם הזה, כשחקנים, כאומנים. ענת ברזילאי אין צורך להציג, אומנית, שחקנית, פרסונה בפני עצמה, אתם תקבלו אצלה סדנאות ממיטב האומנים בארץ, אייל גפן, חנן גולדבלט, דובי גל, רובי פורת שובה, ליד בלו, אלה רק חלק מהשמות של האנשים שהולכים למד אתכם שם, תקבלו שם ליצנות, קרקסאות, ג'אגלינג, תורות המשחק, תורות הדוגמנות, תורות הקולנוע, תורות המיצג, הכל ובמסות, אתם תעלו שם על המסלול המהיר לפרסום הישראלי, כל המטרות שהצבנו לעצמנו בתחילת הדרך. כמה זה חשוב, כמה זה חשוב, עבדתי כמו חמור בשבילכם, השגתי לכם שם הטבות מטורפות, בוק אופי, מצלם, ליאור עזרגי, 1,300 שקלים במקום 1,500 שקלים, בוגר קאמרה אובסקורה, הוא כוכב, כאילו כוכב בשוק, ואתם הולכים לקבל אצלו מחיר מטורף. ליאת מטלון, מאפרת, בוגרת ירין שחף, היא תעשה לכם ב-1,700 שקלים, סך הכל 3,000 שקלים לבוק, זה כלום. מה עוד? כל מיני פיצ'פקס קטנים כאלה שאתם תקבלו, דברים שהשגתי עבורכם, שהם מתנות ממני אליכם, שענת כבר תגיד לכם, אתם תקבלו את זה. זהו, היום בערב אני הולך לחגוג, אני מתחיל את הערב בגוצ'ה, בדיזינגוף, אני יושב שם עם כמה חברים, תגיעו, וממשם ממשיכים לרוזלינדה לעשות צ'ייסרים. כמה זה חשוב גם שנתמנגל בינינו כולם, בתוך הסוכנות. אוקיי, אז להגיע כולכם. רות טקה, שאני לא אשכח. היום מחפשים שחורת אור בפרסומת, אצל מאירה בן אתר. נתתי את השם שלך. עד ארבע, חפץ חיים. יאללה. חג חמישי שמח לכולם, אוהב אתכם. אני רוצה לראות את כולכם היום בלילה. מינגלינג לפנים. יאללה, ביי.